סטודנט יהודי צעיר ומבטיח בשם עמנואל לוינס מגיע לאחר חיפושים ונדודים ללב הסצנה האינטלקטואלית באירופה. להוט ללמוד מפיו של אחד מגדולי הפילוסופים בתקופתו. הוא מוקסם ממנו ונעשה לתלמידו המסור. קורא בשקיקה את כתביו, מתרגם אותם וגם כותב עליו ספר. אלא שאז הוא מגלה שהמורה הנערץ שלו, מרטין היידיגר, הצטרף למפלגה הנאצית. שלום, אתם ואתן על מוזות. רגע של רוח בימים של משבר. מבית אביחי. ההצטרפות למפלגה הנאצית הופכת את היידיגר לרקטור האוניברסיטה. ממרום תפקידו הוא מגלה משם את הרקטור הקודם, הפילוסוף היהודי אדמונד הוסרל, מי שהיה עד לפני רגע המורה שלו, ואז גם מוחק את ההקדשה שכתב לו בפתח ספרו. ובזמן שהוא מטפס במעלה הסולם האקדמי, תלמידו, לוינס, מתגייס לצבא הצרפתי ונופל בשבי הנאצים. הם מחזיקים אותו כאסיר מלחמה במחנה עבודה, וכך מוצאים עצמם המורה והתלמיד משני צידי המתרס. במחברות אישיות שפורסמו לאחר מותו כמחברות השבי, כותב לוינס על השהות במחנה ועל המאבק שלא לאבד את צלם האנוש שלו. בין האדם וסבלו ישנו כאין מרווח, המאפשר לסגל גישה ביחס לכאב בטרם שזה יוחז בו ויקרא אותו. והמרווח הזה חומקים פנימה ערעורים. זהו המקום בו מתחילים החיים הרוחניים. ברגעים האלו, בלב יערות גרמניה, בתנאי מעצר קשים, לוינס ניצב חזיתית מול הסבל. ושם, בדיוק שם, הוא מחליט לכתוב פילוסופיה אחרת, כזו שתתנגד לפילוסופיה של המורה שלו. היידיגר העמיד במרכז את העיסוק ביחיד, ולעומתו, לוינס בוחר ברגעים האלו להפנות את המבט דווקא החוצה, מעבר לעצמי. מאפיין מהותי אחד של הפילוסופיה שלי, וזוהי הנקודה שבה היא שונה מזו של היידיגר, היא החשיבות של האחר, פילוסופיה של פנים אל פנים. זוהי היהדות. עם שובו מהמלחמה, לוינס מגלה שבני משפחתו נרצחו, ושקהילת יהודי קובנה, שבה גדל, ושבה למד לאהוב את המילה הכתובה, את התנ"ך, את פושקין ואת טולסטוי, הקהילה הזו איננה עוד. ובזמן שהוא מצוי בשבר נורא, לוינס ממשיך במסע ההתנגדות הפילוסופי שלו להגות של המורה שלו. מהיידיגר הוא למד כי סופיות החיים היא אשר מעניקה את המשמעות לקיום האנושי. מצב האדם כהיות לקראת המוות. אך לוינס, שניצב בפני המוות, מאמין כי הדרך להילחם באלימות ששטפה את העולם ואת חייו האישיים, היא להיות לקראת החיים. חיי נצח מתקיימים כשאנו קושרים את חיינו בחייהם של אחרים. המוות קורא לנו לקחת אחריות על עצמנו ולהתקיים בעבור עצמנו. אך החיים קוראים לנו אל מעבר לעצמנו, אל עבר האחר. הפנים של האחר הן אלו שקורות לנו לאחריות כלפיו. לוינס מכנה את הציווי לא תרצח, הדיבר הראשון של הפנים. מי שראה את פני האחר לא יכול להתעלם מהן. זוהי האחריות שהופכת אותנו למי שאנחנו ומעניקה לחיינו משמעות. הקשר עם האחר שזור אך ורק בתור אחריות. בין אם אתה מסוגל לעשות משהו קונקרטי למען האחר עם לאו. כשדלתות האקדמיה שוב פתוחות בפניו, לוינס נעשה מורה עבור רבים אחרים. הקריאה שלו להביט בפני האחר שנולדה במחנה, התהדה ברחבי אירופה והגיעה עד לישראל. לומר, הנני. לעשות משהו למען האחר. לתת. להיות רוח אנוש. בדרכי הולכים איתי נופים